Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir, vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. מיכאל נולד בפרובנס אשר בדרום צרפת, וכבר בילדותו נחשף לנופי המקסימים וליופי הטבעי של הערים הנושקים לים, לכפרים הציורים, לצי הזית, כרמים, לבנדר ופרח הבונגוויליה על שלל בניו. עם עלייתו לארץ ישראל גילה מיכאל להפתעתו שהמוטיבים אשר בנוף ילדותו חוזרים עם אינטונציה אופיינית למקום, גם בנוף ארץ אבותיו. אופי עבודותיו של מיכאל בא לידי ביטוי בשפה אישית שפיתח לאורך שנות עבודתו. הוא מצליח להעביר דרך מחולו בשפה אומנותית את התרגשותו כלפי הקסם שבנופי ילדותו פרובנס, אשר הופך יחד עם נופי ישראל להרמוניה של תחושות ורגש. מתוך הדיאלוג הזה בנופי פרובנס ונופי ארץ ישראל יצרו עבודותיו של מיכאל קומפוזיציה מעניינת ומרתקת, אשר מובילה את הצופה במסלול ילדותו למפגש מרטיט ומרגש עם יצירתו של האומן. רוצה להודות למיכאל על התערוכה שלו היפה, ולכן לו שימשיך ליצור, שיציג הרבה תערוכות, וגם תזמין אותנו מדי פעם. פיקאסו אמר יום אחד שהציורים חיים רק בזכות שאנשים שמצטעקים עליהם. אתם הערב, אתם נותנים חיים על הציורים שלי, ואני מודה לכם.